איפה העירה? אני לא יודעת. אל תשקרי. איפה הבן שלך? הוא לא פה, אני נשבעת. נינה, זה חסר טעם. אנחנו לא נלך מפה עד שלא נמצא את הבן שלך. אין לכם מה לעשות איתו יותר, הוא כבר לא הגניס לי. אמא! עמדו! יש שר! אמא, חכי פה! אירה, לא, לא! Four.